את ההכנה, אני אומרת, כמו שמושיקו אומר, זה רעיון טוב. עדיף שיהיה מוכן ולא חפירה. שנדע מיקום, כיוון, הכל. וקלקר זה דבר, כן, יש כאן יש כמה הכנות כאלה. וזה יהיה מלא בקלקר, כדי שאחרי 120 אי אפשר לדעת מתי זה יהיה, באיזה שעה ביממה. ככה זה מוכן. לא תהיה בעיה, יהיה קבר מוכן. 5 סנטימטר לא צריך אפשר קלקר. לעשות, כן, אפשר לעשות את זה בכל שעה, אין לחץ, אין... וגם לא יהיה עיכוב מיותר. יראי שמיים לעולם יהיהודה יראי שמיים לעולם יהיהודה Tate, ich will sein, oh ich will sein, Ayrai Shumai.